ארי. מה זה? מי אתה? אני צבי יהודה. באתי להציל אותך. תבין, ארי, אתה... התקבלתי לירוחם! יס! תמיד רציתי! לא, לא, אתה לא ירוחמניק. אני לא? אתה הרמורניק, ארי. מה? זה כמו להיות ירוחמניק. רק שאתה יודע את האמת היותר נשגבה. וואלה. הרבוס, דסלוס! לא שמת לב לצלקת בצורת קו שלך? היא באמת צרבה לי בכל פעם שהיה מצעד הגאווה. אומרים מצעד התואבה, הארי. פשוט היית במקור חיים יותר מדי זמן. אז הספקת להיפתח. כנראה, אז אני אעשה שם שבוש. זה בירושלים. רק אל תתבלבל עם מרכז. הצטרפו עוד היום לרשת ישיבות הקו מבית ישיבת הר המור בירושלים. אני בהסדר, יס! אתה לא אפוי עד הסוף, אה?